בדד חן יונס שלנו, איך? לעולם לא נשאיר אותך לבד. טובה מאוד מאוד. הבחירה בידיים שלנו. תגידו ביחד איתי למנהיגים שלנו. חיילי צה"ל רוצים לכבוש ולהתיישב. במקום שבנו על מנת להרוס, אנחנו הורסים על מנת לבנות. במקום שרצו להעמיד חיים, אנחנו באנו להוסיף חיים. שכל מה שאנחנו עושים כאן, ישמש ליישובים שאנחנו נבנה בעזרת השם פה. והנה אנחנו זורעים למה שהתחיל בדמעה. בעזרת השם אנחנו נקצוב לרינה. אנחנו פה כדי להישאר, וגם אם לא היום נחזור, מחר נחזור. תהיו בטוחים שאנחנו כאן. הארץ מחכה לנו עוד יונות, מחכות לנו כמו שעזבנו אותם. הנה, גדר המערכת, נכנסנו, אנחנו בשטח, עזה בשטח ישראל! חוף הים של עזה, שלנו, אנחנו פה, לנצח, תמיד, עד ישראל! שיש דרישה ברורה שבאה מהעם, היא תתורגם על ידי המנהיגים שלנו למעשים בשטח. סקר מנו גבע קובע, רוב בעלי הדעה בישראל בעד התיישבות יהודית בעזה. עוד נשוב לשם, תגידו אמן! עוד השנה בחוף נובה, נשחק כדורעף חופים! עוד נשוב לשם, עוד נשוב לשם. למחשבות ולדיבור שלנו יש כוח להשפיע על המציאות. ייאוש של אדם אחד יכול להוביל לייאוש של עם שלם. אמונה של אדם אחד יכולה להוביל לאמונה של עם שלם. והאדם הזה כרגע הוא כל אחד ואחת מאיתנו. אנחנו משרתי המילואים, נקראנו לדגל, בין בצפון, דרום, מרכז, מבקשים מעם ישראל, מממשלת ישראל, להמשיך את הלחימה, לא להפסיק שום דבר, ליישב את ארץ ישראל, לזכות את דברי הנביאים שחבל עזה יחזור אלינו, ביתר שאת, יתר עוז, להמשיך לכבוש את ארצנו הקדושה, ונראה איך עושים את זה יחד עם כל עם ישראל, עד לשליטה מלאה, בעזרת השם, בחבל עזה. עם ישראל חי, עם ישראל חי.